רב מיכאל אברהם האריסון, או בשמו המקורי הרב מיכאל אברהם הרשזון זצ"ל, היה הסבא של הסבא של מיכל. הוא נולד ב-1862. הוא היה מעורב מאוד בחיי הקהילה בירושלים, עמד בראש מערכת הכשרות בעיר, היה ממונה באחד ממוסדות התורה בעיר, והיה ממייסדי שכונת בית ישראל. הוא נשא לאישה את הרבנית חיה דבורה אלטה, שהייתה ידועה בירושלים במעשי החסד והצדקה שלה, והייתה נכדתו של רב שלמה זלמן צורף, המייסד מחדש של בית כנסת החורבה, וביתו של רב יצחק צורף שפיקח על בנייתו של בית הכנסת. כחלק מהשתייכותו למשפחה מכובדת זו, היה רב מיכאל אברהם הרשזון הגבאי של בית כנסת החורבה. בוקר אחד התגלתה בכניסה לבית הכנסת החורבה גופת ערבי הרוג. השכנים הערבים העלילו על רב מיכאל אברהם הרשזון שהוא הרוצח. מחשש לחייו נאלץ רב מיכאל אברהם הרשזון לברוח מארץ ישראל, והגיע בדרך הכלכלה לדרום אפריקה. כדי להיטמע בארץ זו, בהיותו בה שינה את שם משפחתו להריסון. גם שם המשיך בדרכו ופעל כשליח עבור ישיבת עץ החיים ובית החולים ביקור חולים שבירושלים. עד שעלה בחזרה לירושלים, שם נפטר בשנת 1927. לאחרונה נבנה מחדש בית הכנסת החורבה בירושלים, שנזכה לראות כך בבניית בית המקדש.